שנת הלימודים אמורה להתחיל בתוך שלושה שבועות, אבל למשרד החינוך אין עדיין תקציב מאושר, כי לכל הממשלה אין תקציב מאושר. העובדה הזו מעמידה בסכנת סגירה לא מעט תוכניות חינוכיות. לא מבטרים על ילדי הפריפריה! הנה רשימה חלקית של תוכניות שנמצאות כעת בסכנת סגירה. תוכניות לצמצום פערים בפריפריה, תוכניות מחוננים, תוכניות למניעת נשירה ולנוער בסיכון, התיכון הווירטואלי, תוכנית עתידים ותוכניות רבות נוספות. כבר שבועיים שהעובדים של תוכנית קרב, תוכנית של לימודי העשרה, מפגינים מול אחוזתו של שר החינוך יואב גלנט ומול משרד האוצר. בינתיים זה לא עוזר. ללא התמיכה, הליווי, המענים האלה, החברה האלה ימצאו את עצמה בחוץ. הם לא יוכלו להתמודד עם הקשיים הנוספים שנוספו עם המשבר הזה, עם היציאה ממסגרת, עם הקושי הכלכלי שמלווה אותם. את מערכת החינוך הפורמלית לא באמת אפשר לקצץ, ולכן רבות מהתוכניות שנמצאות בסכנת סגירה הן תוכניות שנותנות פתרונות לילדות ולילדים שמערכת החינוך הפורמלית לא מצליחה להגיע אליהם. הם מצילו את הילדים שלי, במקום שירדו לפשע, אולם התגייסו לצבא ביחידות מובחרות בצהל. כולם סיימו בגרויות, ואני רוצה להגיד לכם שבזכות זה אני למדתי וסיימתי תואר ראשון בחינוך. האם התוכניות האלה באמת יסגרו? ניסיון העבר מעיד שלא, שתמיד נמצא פתרון תקציבי ברגע האחרון. מצד שני, אלה באמת לא ימים רגילים. ומצב כזה שבו כל כך הרבה תוכניות נמצאות בסכנת סגירה, מעולם לא היה. זה המחיר של ממשלה לא מתפקדת.